האוהל הזה זו זעקת העין, העין הנורא של הילדים שאינם, בגלל שאין שלום. אני איבדתי את אריק לא בגלל ששנאו את אריק, אף אחד לא הכיר אותו מהרוצחים. איבדתי את אריק בגלל שאין שלום בינינו. בביקור נוסף שהוא עורך בעזה, מגיע יצחק פרנקנטל לכיכר פלסטין שבמרכז העיר. באוהל המחאה בכיכר מתקיימת כבר ימים רבים שביתת רעב של משפחות אסירים פלסטינים שמוחזקים בבתי כלא ישראליים. השאלה היא כמה טעויות יהיו עוד בדרך שיפריעו לשלום. הטרור זה רק נשק של חלשים. לרגע אחת לא. החשש הגדול שלי בחיים והפחד הגדול שלי בחיים זה לעמוד ליד הקבר של אריק. מעבר לזה אני לא מפחד משום סיטואציה. היו לי כבר מפגשים עם אנשי חמאס מאוד סוערים ומאוד כואבים, אבל אין דרך אחרת, אתה צריך לשבת ולדבר עם האנשים.